אז הבן אומר שליישב את העולם ולמלא את העולם מבני אדם ולהוליד בני אדם, הבן אומר פה עיקר הכוונה זה לדבר בחינה של דיבורים של אמונה, של דת. והרבן ממשיך ומעריך בזה ואומר, וכל אחד צריך לעסוק בזה, להכניס דת ויראת שמיים בחברו, שעל ידי זה נעשה חברו בחינת תלמיד אצלו וכולי. ואז הבן אומר, וכשימלאו ואזי כשימלאו ימיו ויגיע זמן הסתלקותו, אזי יתלבש בזה הדיבור שהכניס בחברו, ויהיה נחשב כאילו בעצמו קיים ממש בעולם הזה. יש פה כמה נקודות מאוד יסודיות שרבנו אומר, ולכן גם רבנו נקט פה בלשון קצת יוצא דופן, מאוד מאוד חריפה, מה שרבנו אומר פה השנות. קצת נתבונן בעומק הדברים. מובא הרבה בספרים הקדושים שבכלליות יש שתי צדדים לעולם. בכללות שתי צדדים, שתי בחינות, בכלל זה לעומת זה עשה אלוקים. יש צד שזה בעצם התורה, אמונה, קדושה. כשאדם לומד תורה או שאדם מתבונן בענייני האמונה, אבל בזה אדם מתחבר בעצם לעולם שלם, עולם של קדושה וטהרה. זה בעצם באיזה אופן אנחנו מתחברים? במחשבה ובדיבור שלנו. וברגע שאדם חושב, אדם למשל חושב על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מה זה אומר, איך הוא ברא, מה שכל אחד מה שהוא יכול ללמוד, לומדים קצת את רש"י וכן הלאה. אז במחשבה ובדיבור שאדם מדבר מזה, אדם, המחשבה והדיבור של האדם זה לא משהו באלמה, זה מחבר את הנפש של האדם, את כל המציאות של האדם מחבר עם עולם. ברגע שאדם חלילה לא מתחבר עם זה, שזה בכללות התורה והאמונה והחוכמה, ברגע שאדם לא מתחבר עם זה, האדם חייב להיות מחובר עם משהו. האדם לא, הוא לא יכול לחיות בחלל פנוי, בוואקום. מיד, מצד נטיות הלב, אדם מתחבר עם מציאות העולם הזה, תאוות של העולם הזה, רצונות, הרגשות, עולם ומלואו, יש פה עולם ומלואו. לעולם האדם, או שהוא מתחבר עם החוכמה ועם התורה והקדושה, או שהוא מתחבר עם הצד השני. אין מציאות שאדם לא מתחבר. אין כזה דבר. וכל העבודה שלנו, רבנו אומר, זה גדר האדם. שאדם מתחבר עם התורה, אמונה, כל שיחה, כל התבוננות, כל מחשבה שאדם מתבונן בזה, האדם מתחבר עם המקום הזה. אם האדם לא מתחבר עם זה, אז האדם מתחבר חס ושלום עם הצד השני. לפעמים יש כזה דבר, אדם צריך לעסוק במלאכתו, או אפילו לפעמים לפקח את הדעת, קצת להרגיע את המוחין. אי אפשר כל הזמן להישאר במוחין שלמים של הקדושה. ברגע שאדם מתעסק במלאכתו, או קצת מרגיע את המוח כדי להתעסק בדברים אחרים, זה לא נקרא שהוא נדבק בצד השני, אף על פי שבאותו רגע הוא לא מתבונן ומערר בדברי תורה. לא, הוא לא נדבק בזה. למה? כי הוא עושה את זה כחלק מהמציאות, כחלק מהחיים. האדם צריך להביא פרנסה הביתה, אז אם הוא לא יתעסק עכשיו באיזה לא משנה איזה מלאכה, נגרות, צנדלר, לא משנה, אז הוא חייב לעסוק את זה. בזה הוא לא מתנתק מהתורה. מה שאמרנו שהוא מתנתק מהתורה זה כשהוא מפריד את המציאות שלו מהאמונה בקדוש ברוך הוא, ממציאות התורה. זה ההתנתקות. אז רבנו אומר, כל העבודה שלנו בעצם בעולם הזה, העולם תמיד יש פה שני מסלולים, בכל דבר ודבר, תמיד יש שתי מסלולים. ואנחנו צריכים כל הזמן לראות איך אנחנו מתחברים נכון עם המציאות הקדושה, החוכמה והתורה. אז אומר, מה שרבנו אומר פה, רבנו אומר, ברגע שאדם לא מתחבר, הוא לא גדר אדם. זאת אומרת, הוא רחוק לגמרי מהדעת. אבל מה זאת אומרת? אנחנו רואים אנשים שמאוד רחוקים מדרך האמונה, וקודם כל יש להם לשון מאוד יפה, הם מאוד מדברים, דברים יפים, גם מילים יפות יש להם. בדרך כלל זה גם מאוד יפה שמשתמשים בזה מילים לטיניות. זה עושה את זה, עושה את זה מאוד יפה. מאיר כזה, אור גדול לדבר כזה, בצורה כזאת. עכשיו למשל, לא שאנחנו אומרים להשתדל לעשות את זה, אבל אם קורה שאדם פתאום שומע מהדורת חדשות עם ניתוח המאורעות, אז זה לדעת. אז שומעים הרבה פעמים אנשים מאוד מאוד חכמים ומשכילים איך שהם מדברים ומסבירים לנו את המאורעות. אז זה לדעת. מה רבנו אומר פה?
אם לא מחברים את זה לאמונה, לתורה, למלכות השם, זה בדיוק שווה, שקול, כמו צפצופים של אופות. זה כמו שהציפור עושה ציפ ציפ, כמה כוונות יש לה בזה, כמה חוכמה יש לה בזה, בדבר הזה. או מצד שני, אנחנו לא פוגעים באף אחד, לכל העם בשגגה, רק אנחנו אומרים מה המציאות. כל יהודי, נשמה יהודית רחוקה, תינוקות שנשבו, אנחנו לא מעבירים ביקורת, רק אומרים מה המציאות. מה המציאות? זה בדיוק כמו שפרה עושה ברפת, היא רעבה, היא עושה עכשיו מו-מו, זה על המשקל הזה, המשקל הזה. אין בזה שום קשר עם המציאות ועם האמת. הכל דמיונות, דמיונות גמורים. אז רק לומדים שבעולם הדמיונות אפשר לדבר בלשון מאוד יפה, גם עם מילים לטיניות, להסביר את זה בכל מיני הסברים. אבל מה הקשר לזה למציאות ולאמת? אין שום קשר. לכן, מה שרבנו אומר, דעת אמיתית, לדבר מהמציאות האמיתית, זה רק כשאדם מחבר את זה עם התורה ועם מלכות השם. ברגע שאדם את המחשבה, הדיבור שלו, לא מקשר את זה, רבנו אומר, זה בדיוק כמו בהמה. כמו בהמה, שזה משמיע קולות. אז יש קולות מתוחכמים כאלה. עכשיו, באמת, צריך לדעת, אנחנו אמרנו, אנחנו לא מבקרים מישהו, אנחנו קוראים מה המציאות. אלה שרחוקים צריך להתפלל עליהם, שהם יסכו, מסכנים, נשמות יהודיות, שבויות ורחוקות בבחינה הזאת. אז לכן, אנחנו, העבודה שלנו, מה שרבנו אומר פה, להשתדל כמה שיותר לעסוק במחשבה ובדיבור, בדיבורים של אמונה, של יראת שמיים, או אם אדם זוכה ויושב ולומד תורה, גמרא, הלכה, משנה, זה אז הוא קשור עם המציאות. ברגע שאדם עוזב את זה, הוא כבר לא קשור עם המציאות. רק מה, פה חשוב לדעת שאנחנו לא יכולים, הלוואי שנהיה במדרגה כזאת, אבל כרגע אנחנו לא במדרגה הזאת, ש24-7 אנחנו נהיה בתוך עולם רוחני, זה אנחנו לא שם, אנחנו לא במדרגה הזאת. זה מדרגה של כבר התפשטות הגוף, הבחינה הזאת. אז זה נקודה ראשונה שרבנו אומר. שרבנו אומר שהעיקר זה רבנו אומר, וזה פה צריך קצת התבוננות, עיקר השלמות של הנשמה, שגם שהיא תהיה למעלה, היא גם תהיה למטה. זה קצת צריך להבין את הבחינה שרבנו אומר. כי לכאורה, אדם זכה, ברוך השם, זכה להיות צדיק, עובד השם, תלמיד חכם, אחרי 120 שנה, עולה לגן עדן. עכשיו, למה חשוב שהוא יהיה גם למטה? אז רבנו אומר, מגלה לנו פה, הרי כשאנחנו נמצאים למטה, כשאנחנו נמצאים פה בעולם הזה, אנחנו בעצם חושבים כל הזמן על העולם הרוחני העליון, בכל מיני בחינות. יש בחינות של פנימיות, שאדם מקשר, מה שנקרא בלשון המקובלים, כוונות ייחודים, מקשרים, מייחדים את העולמות. אבל באמת, בכל מצווה ובכל פעולה, אנחנו מחברים את העולם הרוחני העליון עם העולם הזה. דוגמה, אתן דוגמה לדבר, להוריד את זה הלכה למעשה. אדם שותה, אדם צמא. עכשיו, בסדר, הצמאון או הרעב זה מציאות מאוד טבעית אצל כל בני עולם. כל הבעלי חיים בעולם רעבים וצמאים. זה פעולה מאוד טבעית. אבל לפני שאנחנו שותים או לפני שאנחנו אומרים, מה אנחנו עושים? מברכים את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את השתייה הזאת, את האכילה. מה עשינו בזה? זאת אומרת, אנחנו מעלים את כל המחברים, את כל המציאות הטבעית הזאת לבורא עולם. לדעת, זה לא הגיע אליי בפשטות. זה שאני צמא זה לא דבר פשוט, זה בריאת העולם, זה חלק מסדר בריאת העולם. זה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, זה מהחסדים שלו, שהוא משלים לי את החסרון ונותן לי את זה. ואז בדבר הזה אדם מחבר למעשה את העולם העליון עם העולם התחתון. לדוגמה, דוגמה נוספת, אדם עוסק במסחר, במסע ומתן. אז כתוב, רובה דרובה, אם לא כל בני עולם, יש להם יצרה בממון. אנחנו צריכים את זה, וכל אחד יש לו איזה בחינה בממון. מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים מסע ומתן? בכל מיני בחינות, לא משנה. מה אנחנו עושים? אנחנו מאוד מקפידים להתנהג על פי מה שכתוב בשולחן ערוך. אם כתוב בשולחן ערוך שאסור לגזול גוי, אז אנחנו לא גוזלים גוי. ויש לנו הרבה פעמים, מי שמצוי במקום הזה, לגזול גוי, יש לו שמחה גדולה מאוד. משתי דברים יש לו שמחה. שמחה אחת
אחד שהגיע לו ממון, שמחה שני שהגוי הפסיד. זה אפשר, אפשר, אנחנו, רגשית אנחנו מבינים את המקום הזה, אבל אנחנו אסור לנו. התורה לא מתירה לנו לגזל גוי. גזל גוי זה מעורר כתרו גדול על עם ישראל. אסור לנו עושה את זה, אז אנחנו לא עושים את זה. ברגע שאנחנו לא, ברגע שאנחנו מתנהגים על פי השולחן ערוך, לדוגמה בדיני ממונות, אנחנו מחברים את העולם, במקרה הזה, עולם היצירה עם עולם העשייה. כל העבודה שלנו זה לחבר בעולם הזה את העולם העליון עם העולם התחתון. אנחנו לא מפרידים בבחינה הזאת. הבן מחדש לנו פה דבר גדול מאוד. גם אחרי 120 שנה שאדם עולה למעלה, זה מעלה גדולה מאוד שאדם למעלה גם מחבר את העולם העליון עם העולם התחתון. ופה רבן אמר לנו דרך אחת, על ידי שישיר, שאדם אמר דיבורים של אמונה בעולם, ישיר בנים, תלמידים, ורבן אומר, תלמידים זה לאו דווקא בגדר שלנו בעולם הזה, רב או מורה ותלמיד, לא. רבן אומר, דיברת דיבורים של אמונה, עוררת מישהו בירת שמיים, השארת בעולם הזה דיבורים של זה, דיבורים של תורה ושל אמונה. ואז רבן אומר פה, וזה צריך להבין, עיקר השלמות שתהיה נשמה רק דבוקה, אין עיקר, אין זה תכלית השלמות שתהיה נשמה רק דבוקה למעלה, רק עיקר השלמות שהנשמה שהיא בעת שהיא למעלה היא תהיה גם למטה. היסוד הזה זה יסוד מאוד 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 עמוק, בעיקר בעיקר על מה אדם זוכה, על מה אדם זוכה שגם כשהוא למעלה הוא יפעל גם למטה. זה זכות, יש זכות בזה. כתוב בספרים הקדושים שיש צדיקים שהיו באמת צדיקים בעולם הזה, עלו למעלה, אין להם כבר, אין להם שום קשר כבר עם העולם הזה. הם כבר לא קשורים עם העולם הזה. לעומת זה, יש צדיקים שגם שהם למעלה, הם גם מחוברים למטה. מה בעצם הזכות? פה רבנו אמר לנו דוגמה בעצם ליסוד הזה, מה מעורר את הזכות. בספרים כתוב שבעיקר מה שאדם אכפת לו גם מהזולת. ברגע שאדם אכפת לו גם מהזולת, אז גג שהוא למעלה, הוא גם יהיה למטה. מדוע? כי ברגע שאדם, אם האדם חושב רק על עצמו ועל העולם, הוא צדיק. מדובר ביהודי צדיק, אבל הוא דואג לעולם הבא שלו. אז אחרי 120 שנה, הוא עולה למעלה, הוא לא, בסדר, דאגת על עצמך, אין בעיה, אתה בגן עדן. הוא לא עשה עבירות, אין לו סיבה להיענש, אין לו סיבה להיות מגורש. אז מכניסים אותו לגן עדן, אבל הוא לא מחובר עם העולם למטה. מי מחובר עם העולם למטה? מי שבעולם הזה היה אכפת לו מהזולת. מה זה אכפת? זה שאדם משתתף עם צער, עם הצער של הזולת. עכשיו עם ישראל עובר כאלה צרות, זה דברים נוראים מה שעם ישראל עובר. בסדר, מה אנחנו, אולי יכול להיות שאדם יגיד, אני הלכה למעשה, מה אני יכול לעשות? אני רואה את זה, אני מבין את זה, אבל אני לא יכול לעשות שום דבר. נכון, אמת, אתה לא יכול, אבל להתפלל על עם ישראל, ללמד זכות, להרגיש את הצער של עם ישראל, זה נקרא הבחינה של השתתף עם הזולת, לעזור לזולת. מי יודע, יהודי אומר מזמור תהילים, תיקון הכללי על עם ישראל, מי אנחנו יודעים, אנחנו לא יכולים לדעת עד איכן הדברים מגיעים, וכמה זה פועל, הדברים האלה. אז מובא שזה עיקר העניין. עכשיו, צריך לדעת, זה לא שכשעולים, הנשמות עולות לגן עדן, או כל אדם שאחרי 120 שנה עולה לגן עדן, הוא לא יודע, הוא כבר מתנתק מפה. הפוך, יש עניין שהנשמות בגן עדן יהיו מחוברות איתנו, הן מחוברות איתנו. אנחנו רק לא רואים את זה, אבל הן מאוד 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 מחוברות איתנו. הן יודעות, אם חס ושלום יש דינים פה, אז יש שם הצהרות תפילה. יש שם ממש קהילות, אומרים שם תיקון הכללי, אני לא יודע מה הם אומרים שם, אבל בפשטות הם מתפללים. הם מתפללים אליהם. לכן כתוב בזוהר, לולי תפילת המתים על החיים, העולם לא יכול להתקיים. הם כל הזמן ממתיקים מעלינו דינים. בפרט הצדיקים שמסרו נפשם בשביל עם ישראל. ולפעמים הם גם מקבלים על עצמם תיקונים שם למעלה. יש כזה דבר, ואני נותן תיקונים. אומנם אנחנו לא מבינים את מהות העולם העליון, לא השיגוני משיגי הגוף, אנחנו פה מתחת למסך, מתחת לרקיע, אז אנחנו לא מבינים איך זה הולך. אבל יש בחינה כזאת ש... הצדיקים מקבלים על צער איסורים. הרמח"ל בספר שנקרא קנאת השם צבקות כותב דבר נורא. הוא אומר שמשה רבנו קיבל על עצמו תיקונים לא פשוטים בשבילנו.
איפה נמצא משה רבנו? מי יכול להשיג, לדבר לך מהמציאות של משה רבנו בעולם העליון? לית מחשבה תפיסה בכלל. אז הרמח"ל אומר שהוא מקבל על עצמו איסורים בשבילנו. אנחנו לא מבינים איך זה, אנחנו לא יכולים להבין זה. אבל אם הרמח"ל כותב כזה דבר, אז זה אמת. רק שאנחנו לא מבינים איך הוא מקבל על עצמו, ומה זה נקרא לקבל על עצמו איסורים. פשטות זה איזושהי בחינה. אני אומר על דרך האפשר, לפי לשונות הרמח"ל, שהוא מקבל על עצמו איזה בחינות של חסרון הערה רוחנית כדי להשתתף איתנו בדבר הזה. אבל צריך לדעת, העולמות באמת הם מאוד מחוברים. העולמות לא, הם לא מנותקים. אנחנו לא רואים את החיבור שלהם. לא שהעולמות מחוברים, מנותקים. פשוט לנו אין השגה. זה כמו אין תקשורת כרגע. מהצד שלנו כלפיהם, יש איזה בעיה בתדר. לא, תקשורת לא פועלת. אבל מהצד שלהם אלינו היא פועלת. פועלת הרבה מאוד. לכן הם רואים אותנו, אנחנו לא רואים אותם. לפני כמה, קצת יותר משנה, סיפרנו סיפור מעניין שמובא בשם גדולים של אחידה. אחידה כותב, שם הוא כותב על אחד מהראשונים, הריוון. אז הוא היה סבו של הראש, סבא של הראש, רבנו אשר, שהיה מגדולי הראשונים. אז הוא מביא שם סיפור על אבא של הראש, רבי יחיאל. רבי יחיאל, זה ידוע, סיפור ידוע, פעם שסיפרנו את זה קצת, הסיפור הזה, שהיה לו חברותה לאבא של הראש, היה חברותה שקראו לו רבי שלמה הכהן, והם היו מאוד מאוד קשורים, הם היו כל הזמן לומדים תורה ביחד. וביום אחד, בגיל יחסית צעיר, אבא של הראש, רבי יחיאל, נפטר. נפטר. לפי הסיפור, הראש היה אז בחור. ברוך אתה, אדוננו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז רבי שלמה הכהן היה כמובן מאוד בצער, חברותה שלו נפטר מן העולם. הוא מספר, זה אחידה אומר, ראיתי את בכתב ידו, את הסיפור הזה בכתב ידו של רבנו חיים ויטל. אחידה מעיד, שהוא מספר את הסיפור הזה, אומר, ראיתי בכתב ידו של המערכו את הסיפור הזה. ואז עברו כמה שבועות מהפטירה שלו, ורבי שלמה הכהן היה להם מקום שהם היו לומדים ביחד, בכנסת שהם היו לומדים ביחד. הוא אומר, ביום אחד, באמצע היום, הדלת נפתחת, ורבי שלמה הכהן רואה את רבי יחיאל, אבא של הראש, נכנס. הוא אומר לו, איך אתה? מה אתה עושה פה? אתה נפטרת לפני כמה שבועות. מה אתה עושה פה? אז הוא אמר לו, יש לי רשות לצאת מגן עדן מתי שאני רוצה, לחזור, ואני יכול גם להיכנס לכל ישיבה ואכל בגן עדן. אז הוא אמר לו, אז לך דבר עם אשתך, אלמנה, מסכנה, היא בצער, לך תחזק אותה, לך תעודד אותה. אז הוא אמר לו, אני לא רוצה ללכת לבית שלי, כדי שלא יתפרסם הדבר הזה, ויגידו שאני יותר צדיק מצדיקים אחרים, שבגלל שאני יכול להיכנס ולחזור לגן עדן, אז לכן אני לא יכול להיכנס. אבל אחרי זה כתוב שיום אחד, זה היה באמצע הלילה של שבת, ליל שבת, הוא בא לביתו, הוא בא לאשתו, הוא אמר לאשתו, מיד, עכשיו, אל תחכי, קחי את הילדים ותברחו מפה. יש גזרה של פרעות על היישוב, מחר זה יהיה מחר בבוקר, אל תישארי פה זה, אל תישארי פה עד הבוקר. עכשיו, בזכות זה הראש ניצל, זאת המעשה הזה. ואז הוא מספר לה, לכן אמרנו את הסיפור הזה, הוא מספר לה, הוא אומר לה, אנחנו התפללנו הרבה, על כל האזור הזה הייתה גזרה מאוד גדולה של זה, של פרעות, והתפללנו הרבה על על כל האזור, הצלחנו להמתיק מרוב האזור, הצלחנו להמתיק את זה, על הכפר הזה, על היישוב הזה, לא הצלחנו להמתיק את זה. לכן תעזבי את זה מיד. ואז הם באמת ניצלו בזכות זה, הדבר הזה. אז אמרנו את הסיפור הזה, שרואים שהנשמות יודעות, יש גזרה, הם שומעים, שם זה מאוד ברור, בגן עדן שומעים, יש גזרה, הם מיד מתפללים, מיד עושים עצרת תפילה, מתפללים עלינו. לכן הלשון בזוהר, לולא התפילתם של המתים על החיים, העולם לא יכול להתקיים. ולמעשה, מה בעצם הפעולה והבירור והמאבק למעלה? הבירור והמאבק למעלה זה על הזכויות של עם ישראל, על הזכויות והחובות.
הזכויות והחובות. יכול להיות שיש יהודי שעשה איזה מסירות נפש, ממתיק דינים מעל אזור שלם. הצדיקים שבדור, בוודאי ובוודאי. לכן גם אנחנו רואים שאצל הרב רואים כמה שהוא מקבל על עצמו איסורים, כמה זה ממתיק מעלינו. רק לעתיד לבוא אנחנו נבין בכלל. זה עד כמה. עד כמה הדברים, עד כמה הדברים פועלים. כשברגע שאדם לא יודע שיש הנהגה של שכר ועונש, יש הנהגה של עולם עליון, עולם תחתון, ובורא עולם, וכל הצדיקים, לפי כמה, קצת למעלה משנה, שמעתי בשם אחד הצדיקים החשובים של הדור, שהוא אמר, מה עושים בעולם העליון? מתבוננים, בעולם העליון מתבוננים מה עושים בעולם התחתון. כי זה הכל תלוי בנו. זה באמת, ההבנה הזאת זה אחריות גדולה מאוד. כל התחזקות שלנו הופכת עולמות. אם אדם היה רואה, אז עכשיו קיבל איזה ביזיון, קיבל איזה צמצום, קיבל איזה באהבה, היה רואה שהוא מציל, עכשיו יכול להיות, עכשיו ברגע זה הציל 1,000 יהודים מאיזה גזירה. ככה הדברים עובדים. זה חוקים וכללים מאוד מאוד ברורים. עכשיו אם אדם לא מחובר לזה, זה מה שרבנו אומר, זה מה שקראנו קודם, אז הוא בכלל לא מחובר עם דעת אמיתית. זה בגלל ש יש מצוקה של הומניטרית בעזה, אז בגלל זה הם יורים טילים. אז מה, בסדר, בהשתלשלות הטבעית אתה יכול להגיד את זה, אבל אם אתה לא מבין שיש לזה שורש, מה זה אומר? זה מה שרבנו אמר, אז הוא לא בגדר אדם בכלל, אז הוא בכלל לא יודע מה הוא אומר. אז רבנו אומר, למעשה עיקר עבודתנו זה להתחבר עם הדעת האמיתית, עם החוכמה האמיתית, על ידי אמונה, שיחות של אמונה, תפילות, ביראת שמיים. אומר רבנו בהמשך, אמנם מי שרוצה לדבר עם חברו ביראת שמיים, הוא צריך שיהיה לו יראת שמיים, כדי שיהיו דברים נשמעים אצל חברו. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה בברכות, כל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אז רבנו פה מדגיש, כדי שהדברים יתקבלו ויפעלו את פעולתם, אדם בעצמו צריך שיהיה לו יראת שמיים. פה השאלה הגדולה, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל שנזכה ליראת שמיים? זה הרי זה גם כתוב בגמרא, שמי שאין בו יראת שמיים, אז דבריו לא נשמעים. אז כדי שזה יתקיים, אז חייבים את זה. רבנו ממשיך ואומר, ולא רק זה, אומר, מי שרוצה שחוכמתו תתקיים, אז צריך שיהיה לו שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, ואז חוכמתו מתקיימת. ואם לא, אז חוכמתו לא מתקיימת. השאלה הגדולה היא, פה בעצם, מה העבודה ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות ליראת שמיים? מה יעבודתנו בזה? אז עושה בתורה נ"ט חל הקודש, אז רבנו מרמז על העבודה שיש לנו בנקודה הזאת של היראה. עכשיו הרבנו מדבר על דוגמה, אבל באמת זה קצת יותר כללי, רק זה מאוד יסודי מה שרבנו אומר שם. רבנו אומר, כשאדם מדבר עם השני, בוודאי שיש עניין גדול מאוד לדבר אחד עם השני, לחזק אחד עם השני, ובוודאי שכל המרבה בזה, הרי זה משובח. רק צריך לזכור שיש בזה גם לדעת, צריך לדעת, יש בזה גם סכנה גדולה מאוד. מדוע? כי ברגע שאדם פועל פעולות טובות, חיוביות בעולם, ובפרט אם הוא מצליח בזה, מיד בא היצר הרע עם קליפה מאוד מאוד קשה, הכבוד והגאווה. זה צריך לדעת, זה בהכרח. למה זה כך? חוק בבריאה. זה פיזיקת הבריאה. חוק בבריאה זה ברגע שאדם מצליח באיזשהו עשייה עם הזולת, זה יכול להיות באמונה, זה יכול להיות בתורה, זה יכול להיות במעשי חסד, מעשי צדקה, אולי הוא זכה להקים מפעל של חסדים וכדומה, אולי הוא הקים ישיבות, אולי הוא תורם להרבה מוסדות תורה. מה שאדם יעשה, צריך לדעת, והוא מצליח בזה, הוא בסכנה. אז עכשיו, שואלים את השאלה, אז אם כך, אז לא נעשה. לא נעשה, מישהו מתיר לך לא לעשות, אין כזה דבר לא לעשות. אם יש לך אפשרות לחזק אחרים, ללמד תורה אחרים, לפתוח כוללים, להחזיק מוסדות תורה, תגיד, בגלל הסכנה של הגאווה, אני לא אעשה את זה? מה יעשו לו? תרד יד משמיים, אז הוא יזכה לראות איך יד יורד מהשמיים, ויתנו לו שתי סתירות. וזה לא נעים לקבל סתירה משמיים. מה זה אתה לא תעשה? נתנו לך כלים לעשות, אתה חייב לעשות. אבל אני בסכנה.
סכנה, נכון? אתה צריך לעשות את זה, ואתה צריך גם להיכנס לסכנה. רבנו מלמד אותנו איך להתמודד עם הסכנה. בסדר, נכון. זה, נכון שזה סכנה, אבל צריך לדעת, ולדעת, כן, אני נכנס למלחמה, ואני חייב להיכנס למלחמה הזאת. לא יוותרו לאדם, לא מוותרים לאדם. רק אדם צריך לדעת שיש סכנה כזאת. עכשיו, מה עושים? מה עושים כנגד הסכנה של הגאווה, של הכבוד וכן הלאה? אז רבנו אומר בתורה נונטט שעל ידי שאדם שופט את עצמו שורף את כל הרע. ולמעשה רבנו אמר בלשונו הקדושה עניין המשפט. מה זה עניין המשפט? נוריד את זה להלכה למעשה. עניין המשפט זה בעצם ההתבודדות, ההתבודדות וחשבון הנפש, וזה העבודה של עירת החטא. העבודה של עירת החטא זה חשבון הנפש. חשבון הנפש, שאדם יהיה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא יכול להיות עם חבר, אבל זה לא דברים שצריכים פרסום. אדם בהתבודדות, בחשבון הנפש, בהתבוננות, אדם צריך ללמוד להכיר את כל הרע שיש בתוכו. לא לפחד, לא מיד, כי זה, אם נכיר את זה מיד, אנחנו, הנשמה כבר תברח מבעלה, מהגוף. אז להכיר את זה לאט לאט, לאט לאט להכיר. כי אם אדם לא מתבונן, אם אדם לא עושה חשבון הנפש, והוא מצליח קצת בהתחלה, בעשייה שלה, עם הזה, למשל, הוא מקים איזה, יש לו הרבה כסף, אז הוא מקים כוללים, או שהוא מוכשר, אז הוא מלמד תורה, וכן הלאה, לא משנה באיזה הצלחה. זה תוך שבועיים, מרגע שההצלחה התחילה, אם הוא לא עושה חשבון הנפש, תוך שבועיים הוא חי בעולם של הדמיונות הכי גדולים. הוא בטוח כבר שהוא, אחרי שבוע הוא הסגן של המשיח, אחרי שבועיים הוא המשיח בעצמו. והוא הנשמה שמחכים לה מששת ימי בראשית. וזה, הכוח של הדמיון פה הוא נורא מאוד, הדבר הזה. אין עצה ואין תבונה. שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, אדם ילמד להכיר מה יש בתוכו באמת. שאדם, זה יכול להיות שהוא ראש כולל, אולי הוא ראש ישיבה, הוא מרדעת רע, יכול להיות שכבר בעולם מכנים אותו, ואולי גם בצדק, הגאון, המקובל, הצדיק, הקדוש וכן הלאה. שהוא בא להתבודדות, הוא צריך להגיד לבורא עולם, בורא עולם, מה שאני הצלחתי לעשות זה נס. הנס יותר גדול שאני מכיר, ואני יודע למי עשית את הנס הזה. לפושע הכי גדול בדור. ככל שאתה יותר מצליח בחיצוניות, לא החיצוניות שלילית, בפעולה, בעולם, אתה צריך לראות שאתה יותר פושע. למעשה, העירה, מידת עירת החטא, היא, ככל שאדם מכיר את עצמו ואת הכוחות השליליים שפועלים בתוכו יותר, אז על ידי זה יותר, אדם יותר זוכה לעירת החטא. ופה, הזכרנו את זה כמה פעמים, אבל האדם צריך לדעת לא ליפול בדעתו כשיתחילו להראות לו מאיפה הוא אוחז בעולם. זה, כי אדם יכול ליפול בדעתו מהדבר הזה. כשאדם אומר, אני כבר שנים התפטרתי ממידת ההקפדה, אני לא מקפיד על אף אחד. אם יראו לבן אדם, זה פעם שמעתי את זה מהאדמור מפורסוב, השם ישלח לו רפואה שלמה. אם יראו לבן אדם לפני שהוא הולך לישון, שתי דקות לפני שהוא הולך לישון, יוציאו כמו דף כזה, כמו פלט מחשב, אתם יודעים, מוצאים דפים מהמחשב, מדפיסים משהו, איזה עבודה או משהו, מוצאים. אם ידפיסו לו פלט מחשב, שיהיה כתוב שם כל מה שהוא חשב, מהרגע שהוא התעורר עד הרגע הזה, אז האדמו"ר אמר, הלילה הזה הוא לא ישן. אם אדם יראה רק איזה מחשבות עברו לו במשך היום, אז הוא קודם כל יראה שיש רשימה של מחוסלים בעם ישראל. הוא חיסל כמה אנשים בכמה שיטות מיטה משונות היום הזה. כל יום זה ככה. כל יום. איזה הקפדות, איזה קינה, איזה טענות יש לו. עכשיו, אם אדם לא יודע שזה המציאות, אם היה מקבל כזה שיקוף, זה שיקוף, והוא רואה שזה הוא. זאת אומרת, זה שיקוף, והוא לא חושב שזה מישהו אחר. מראים לו גם משמיים שזה הוא, אז האדם יכול למות מרוב בעלה מהדבר הזה. אז העבודה הזאת, שרבן אומר, עירת שמיים זה, שאדם יהיה אמיתי עם עצמו. יש לי את הכי הרבה קינה, יש לי... האדם צריך כבר להרגיש שהוא הולך בתחרות האליפות של המידות הרעות בדור. זה, אם אדם כבר במקום הזה, אז זה סימן שהכיוון שלו טוב, הכיוון נכון. אם זה במידות, אם בתאוות. אבל בד בבד, כשאדם הולך בדרך הזאת, צריך לזכור, יסוד שהזכרנו את זה כמה פעמים, ומאוד מאוד חשוב לדעת את זה. אנחנו לא אשמים, ואין טענה כנגדנו, על כל המידות הרעות וכל התאוות שיש בנו.
בורא עולם לא מקפיד עלינו בדבר הזה. אז אמר לי אדמור לפני 35 שנה, למה לא? למה הוא לא מקפיד עלינו? הוא נתן לנו, הוא לא יקפיד על משהו שהוא נתן לנו, הוא בעצמו נתן לנו את זה. אם אדם הוא בעל גאווה, הוא קנאי כזן, למה? כי בורא עולם נתן לו את המידות האלה במתנה טובה. כל מידה לא טובה, כל תאוות זה מתנות טובות. למה זה מתנות טובות? כי על ידי זה אנחנו יכולים לעבוד אותו ולהתעלות. אז ההקפדה היא אם אדם מתעלם מזה. אם אדם מתעלם ואומר, למה אמרתי היום בבוקר חטאתי אביתי, אם הוא התפלל, אז הוא אמר חטאתי אביתי, למה אמרתי? כי יש המון בעם ישראל חילונים שלא התפללו היום בבוקר, אז חייבתי להוציא אותם בידי חובה, חטאתי אביתי, פשעתי. אבל לי זה לא שייך. עכשיו ברגע שאדם חושב את המחשבה הזאת, זה מעורר עליו את מידת הדין. זה ההתעוררות של מידת הדין. אם אתה מדומיין כל כך, אתה לא מבין את התכלית האמיתית של הדברים, אז זה מעורר את מידת הדין. אבל אם אדם כן משתדל, וגם פה צריך לדעת, לא ללכת יתר עד מידה, ללמוד כל יום להכיר עוד קצת. עוד קצת שאני קנאי, עוד קצת שאני כעסן, עוד קצת שאני... לא בעל גאווה גדול, טיפה גאווה, מה, קצת כבדו אותי, מה, זה... בלי שום כבוד, זה לא שייך, זה... וכן הלאה. אז רבנו אומר שהיראת שמיים של האדם היא נבנית לפי חשבון הנפש שהאדם עושה, ולפי כמה שהאדם מכיר את עצמו באמת, ככה נבנית בתוך האדם היראת שמיים. ורבנו בתורה נוטט, אז רבנו אומר דבר נפלא, וזה אש ששורפת את כל הרע שיש באדם. זאת אומרת, הרע באדם מתבטל על ידי הנקודה הזאת. ואז איך זה אצל צדיקים גדולים? צדיקים גדולים הם רואים את אפשרות המציאות, את אפשרות החטא. הם לא חוטאים. האדמו"ר אמר לי שלצדיקים גדולים מספיק להראות להם את זה כמראה הבזק. המראה הבזק הזה שהם רואים, הם רואים, אם השם לא ישמור עליי ואני לא ישן כל הזמן בהכנעה לפניו, או מצד שני אני פעם אקפיד על יהודי, אני קצת ארגיש ש... תראה איך הוא מתנהג, תסתכל איך הוא מתנהג. תוך שנייה הצדיק יש לו פחד עצום מהמחשבה הזאת, הוא פחד פחד גדול מאוד שהוא יגיע למצב הזה. הוא אומר, אם אני אקפיד עליו על זה שהוא מתנהג לו בסדר, אני לא יודע מה הולכים לעשות לי, מי יודע מה עוד כמה דקות יעשו לי ויראו לי איפה שאני נמצא. וככה נבנה בתוך האדם יראה. זה יראת שמיים אמיתית, הדבר הזה. יראת שמיים אמיתית זה ידיעת המציאות האמיתית של העולם. מה זה ידיעת המציאות האמיתית של העולם? שאנחנו בעולם הזה, אנחנו עצמות האדם היהודי, חלק אלוקא ממעל. אלוקאי, נשמה שנתתה בטהוראי, אתה וראתה, אתה יצרתה. חלק אלוקא ממעל. הרשש כותב, לכל אדם יש שורש עד כתר דאק. וזה לא, זה לא הכל, אבל עד שם הוא רצה לדבר, הוא לא רצה כבר לעלות עוד יותר גבוה. אבל לכל נשמה יהודית יש את כל העולמות הרוחניים העליונים ביותר, יש בכל אדם יהודים. רק מה? המציאות של האדם, הנשמה האלוקית, היא בתוך גוף, היא בתוך נפש בהמית. וכדי לא ליפול, לא להיקשל על ידי הנפש הבהמית, זה להכיר אותה, להכיר את המציאות. כן, זה המציאות שלי. אני נשמה אלוקית בתוך נפש בהמית, עם שגע. באמת אין איסורים יותר גדולים מזה. תחשבו, לקחו איזה בן מלך, הכי עדין בעולם, הכי תרבותי בעולם, שמו אותו עם הרוצח הכי גדול בעולם, בתא אחד, 120 שנה. מסכן, הבן מלך מסכן. רק לסבול מהנוכחות שלו. אנחנו עוד יותר מסכנים. אנחנו עוד נשמה אלוקית, עם היצר הכי גדול בעולם שיש בתוכנו, וצריך להסתדר איתו. לכן החיים שלנו כל כך קשים. החיים שלנו לא קשים בגלל שיש לנו בעיות חיצוניות, בגלל הבעיות הפנימיות שיש בתוכנו. אבל, ואז שאדם מבין את זה, מקבל, לומד לקבל את המציאות הזאת. לומד להתנהג איתה נכון. ואז הצדיקים, התורה והצדיקים מלמדים אותנו איך לחיות נכון בסתירה כזאת, בתוך המציאות הזאת. אז כל המציאות הזאת הופכת להיות סיבה לעלייה רוחנית מאוד גדולה. אז האדם רק מתעלה. זה מה שהאדמו"ר אמר לי, למה זה נקרא מתנות טובות? כי על ידי זה אדם רק מתעלה, ובזה האדם גדול ממלאך, שלמלאך אין את המציאות הזאת ולאדם יש את המציאות הזאת. זה מה שרבנו אומר, אבי תהילה מגושי עפר, שעיקר השעשועים של הקדוש ברוך הוא זה דווקא אנחנו פה עובדים אותו מתוך המציאות הזאת. קצת רוצים קצת לדבר על
הימים האלה, עכשיו התחלנו שבוע מאוד זה, שבוע מאוד גדול. השבוע הכי גדול של ספירת העומר. השבועות האלה, אבל בפרט השבוע הזה. פה רבנו, בהמשך, זה נראה כבר, רבנו אומר שהעבודה של הצדיקים זה לחבר את העולם העליון עם העולם התחתון. רבנו קצת נכנס יותר בפרטים של הדבר, כי יש רקיע, והרקיע מבדיל בין מים למים. ההבדל בין מים למים זה בין האור הרוחני העליון ובין האור הרוחני שנמצא במציאות של העולם שלנו, זה המים התחתונים. וכמובן שכל העולם הזה זה הסכנה מאוד גדולה. הסכנות זה כל מציאות, העולם העשייה, כתוב בספרים הקדושים, כתוב רובו רע מאותו טוב, יש לשון ברשש, איפה נמצא העולם העשייה, ככה הוא שואל, איפה אנחנו נמצאים? אז הוא אומר, בתוך בטנו של הנחש. פה מסתובבים ברחוב, אנחנו רואים רחובות יפים וזה, נופים, זה הבטל של הנחש פה בעולם הזה. אז המלחמה היא מאוד מאוד גדולה. מה העבודה של הצדיקים? העבודה של הצדיקים זה להמשיך את האור העליון, את האור של המים העליונים, ששם זה אמונה, זה תארה שלמה, זה קדושה שלמה, שם רואים את מלכות השם בהתגליה, אין הסתרה. יש בחינות הסתרות רוחניות שהן שונות מאוד מאוד במהות מהמציאות של העולם הזה. אבל שם זה עולם מלא אור רוחני מאוד נפלא. והעבודה של הצדיקים זה להאיר לנו דרך הרקיע. הרקיע שמבדיל בין המים העליונים, ואנחנו לפקוע את הרקיע הזה, להמשיך לנו ניצצות, ניצצות של אור מהעולם העליון. זה אוויר עד גן עדן, נמשיך את זה אל המציאות שלנו. ואז כשאנחנו מקבלים את זה פה, במציאות שלנו, של העולם שלנו, אז אנחנו מקבלים כוח וחיות ושמחה מאוד גדולה, ויכולת בכלל להתמודד עם מה שאנחנו צריכים. אם זה לא מגיע האור העליון, אנחנו לא יכולים להתמודד. אנחנו לא יכולים להתמודד עם המציאות פה. אחד הבחינות שהעולם הזה הוא תופס אותנו, זה כתוב בפרי הארץ, ראש חודש אייר היה היורצייט שלו. אז בספר פרי הארץ הוא כותב שאחד הבחינות זה הבירור בין העולם השכלי לבין העולם הרגשי. יש לו שם מהלך מאוד מאוד מעניין. בעצם התפיסה, הירידה, הכבלים, זה שהעולם הרגשי שלנו נתפס בעולם הזה, נקשר ונתפס בעולם הזה, ואז שאדם הופך להיות כולו מלא התפעלות ורגישות לכל מה שקורה פה בעולם הזה. כל דבר שקורה בעולם הזה זה מטלטל אותו ומזעזע אותו, ואם אנחנו נתבונן בעומק הדבר, זה כמעט כל הניסיון של הדור שלנו. זה התקשרויות רגשיות, זה כמובן שהעניין של התאוות קשור לזה, מעצים את זה מאוד, אבל ברגע שאדם מאוד קשור פה, ברגע שאדם קשור עם העולם הזה, קשור, אנחנו אומרים, קשור רגשית, מרגיש ורגיש לעולם הזה, אז האדם לא צריך אחרי 120 שנה ללכת לגיהנום. יש לו, ברוך השם, יש לו את כל 120 שנה פה, זה גיהנום מאוד גדול. למה? כי העולם הזה זה עולם התוהו. והעולם התוהו הוא כל הזמן מטלטל את האדם מבחינה רגשית. אדם, כמעט כל איסורי הנפש של האדם זה מצד הטלטלות האלה. האדם, למשל, אחד בהתקשרויות הרגשיות, האדם צריך הערכה, צריך כבוד, צריך חום. ברור שזה מציאות אנושית וכולנו נמצאים בזה. אבל אם זה קצת מתעצם מעל מידה מסוימת, לא יהיה לאדם שעה אחת במשך היום שהוא לא יזדעזע נפשית ורגשית. למה? כי תמיד יהיה מישהו שלא יכבד אותו לפי הצורך שלו. זה לא, זה, כל שעה מזומן לו מישהו שידבר אליו לא לפי כבודו. הוא יהיה מטולטל מהצד הזה, מצד הזה. יהיה לו 10 דקות, יהיה ביזיון כטלטלה, 50 דקות הוא יירגע, ואז אחרי, יוצא ביחד, 10 דקות, 50 דקות, שעה, עוד שעה, מזומן כבר מי שכבר יטלטל אותו, עוד טלטלה. לכן, והארץ הייתה טוב ובוא וחושך על פני תאום, זה הולך על המצב הזה. זה הכוונה, והארץ הייתה טוב וחושך על פני תאום. שהאדם כל כך, יש את זה. לכן, מה בעצם אנחנו, איך אנחנו יכולים לתקן את זה? אז בספר, פרי הארץ אומר שהנפש של האדם, זה כמובן שם הוא מדבר על צדיקים מאוד גדולים, נדבקת בעולם החוכמה, מעלה את העולם הרגשי והעולם הצומח, זה הכוונה הכבד, זה הכוחות היותר גשמיים, וזה מחולק לשתיים, כוחות רגשיים וכוחות תאוותניים, כוחות של תאווה, זה הנפש המרגישה והנפש
הצומחת הבהמית, אז אומר כשאדם נדבק בחוכמה העליונה, הוא מעלה את, את העולם הרגשי שלו והעולם התאוותני שלו, הוא מעלה את זה למעלה. זה הופך להיות בחלק מהעולם הרוחני. ואז זה לא שאין למעלה עולם רגשי, יש עולם רגשי. עולם רגשי לפי הבחינה של המים העליונים, שם זה הכל שמחה, זה חיות, זה אור אינסופי, זה שם. כל הירידה לחושך זה כשיודעים, זה המסך הזה שמבדיל. אז אז פרי הארץ בפרשת קדושים מסביר שמה זה גדר קדוש. גדר של קדוש זה דבקות האדם במידת החוכמה ובאור הרוחני של התורה, של האמונה, ואז על ידי זה הוא מעלה גם את הנפש הרגשית שלו לשם, וזה בעצם הישועה בעולם הזה. והחיבור זה נרמז, בגלל שזה כל ענייני העולם, זה מיד נרמז בפסוק השני של התורה, והארץ אתה תוהו ובוהו, חושך על פני תהום, אין תקווה, לפי זה אין תקווה, אבל לא, מה התקווה? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. רוח אלוהים זה החיבור בין המים העליונים למים התחתונים. יש בזה סוגיות שלמות בנקודה הזאת, אבל מאוד מעניין בגמרא, שהגמרא במסכת חגיגה מספרת שרבי יהושע מגדולי התנאים פגש את בן זומה בהר הבית. זה היה לפני החורבן, כי הם חיו בסוף בית שני. אז ובן זומה לא קם לכבוד רבי יהושע. אז רבי יהושע שאל את בן זומה, במה עסקת? זה אמר, עסקתי בהתבוננות בכמה מבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. אז אמר לו, שאל אותו רבי יהושע, כמה מבדיל? אז הוא אמר לו, שלוש אצבעות. אז אמר לו, איפה אתה יודע? שלוש אצבעות. ומה שכתוב, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אז מריחוף של רוח על פני המים, מאיזושהי השגה, הבנה, בן זומה הבהיר היה שזה שלוש אצבעות. אמר לו, אמר רבי יהושע לתלמידיו, עדיין לא חזר לדעתו. כי בעקבות העלייה לפרדס, כתוב שהוא קצת, לא, אנחנו לא מבינים גם. ואז הוא אמר, הוא לא חזר לדעתו. אמרו לו, תלמידיו, למה? הוא תראה מה זה, הוא יושב, מתבונן בין מים עליונים, מים תחתונים, למה? הוא אמר, מאיפה הביא לי ראייה בין המים העליונים למים תחתונים? מאיפה הביא את הראייה הזאת? מרוח אלוהים מרחפת על פני המים. מתי כתוב הפסוק הזה? מתי ריחפה הרוח על פני המים? אמרנו, זה הפסוק השני, ביום הראשון של בריאת העולם. הוא אומר, מתי הובדלו מים עליונים ומים תחתונים? ביום השני. ביום אלוקים יהיה רקיע, מבדיל בין מים למים. איך הוא מביא לי ראיה מהיום הראשון שעוד לא היה הבדלה בין מים עליונים למים תחתונים? איך הוא מביא לי ראיה מהיום הראשון? עדיין הוא לא בדעתו. ככה גמרא, ככה אמר להם רבי יהושע. השאלות, אז אמרת הגמרא, הוא באמת עסקה, אם כך, אז אין לנו תשובה. אז בין, כמה מבדיל בין מים עליונים למים תחתונים? אז הגמרא אומרת, כמלוא נימה. מה זה נימה? רש"י מיד כותב, שערה. שערה אחת מבדילה בין המים העליונים ובין המים התחתונים. הגמרא אומרת, רב אחא בר יעקב אמר, כמלוא נימה. שערה אחת מבדילה בין המים העליונים לטוב. לא מובן. מה זה, מה, כשהוא אמר, כשבן זומה אמר שלוש אצבעות, וכשהגמרא אומרת אחר כך כמלוא נימה, מה זה המרחקים האלה? מה זה התשובות האלה? עכשיו, ברור, בוודאי, אנחנו מבינים שזה הכל סודות התורה. רק חז"ל, חכמים דיברו בלשון זה, בלשון חידות, אין דיומו זה. אז אחד הפירושים, דנים בזה, כמובן שיש בזה הרבה לימוד, הרבה עמקות בדבר הזה, אבל הכמלוא שערה שיש בין המים העליונים, מה התחתונים? זה השערה הרגשית של האדם. תדע לך, כל הפירוט שלך מהמים העליונים, כי אתה מוצף רגשית. ברגע שאתה מוצף רגשית, התנתקת מהמים העליונים. ברגע שאדם, הרגשות השלילים צפים, הוא עשה ניתוק בין המים העליונים. ומצד שני, השקט הנפשי, השלווה, היישוב הדת, האמונה, שהכל מתנהל כשורה, ויש בעל הבית לעולם, ואדם רגוע ושלם, אז הוא מחבר את המים העליונים למים התחתונים. זה מה שאחד הפירושים בעומק של הדבר. לכן, החזון איש בספר אמונה ביטחון כותב, וברגעי השקט ושלוות, הרגעי השלווה ושקט הנפש, נפשו של האדם, יש לו שם מאוד מיוחדת, לא זוכר בדיוק, כמעט נהיית שיקורה מאור האמונה שהוא מתחבר. אז החזון שובר לנו, ברגעי השקט אדם מתחבר עם האמונה. הסערה הנפשית זה הפירוד בין המים העליונים למים התחתונים. עכשיו, מה נאמר אנחנו? אנחנו כולנו בנויים מסערות רגשיות ומבלבולים, זה
הזה, בפרט בדור שלנו. אז מה מצפים מאיתנו ומה אנחנו יכולים לעשות בדבר הזה? זה העבודה של הצדיק. העבודה של הצדיק זה לחבר את המים העליונים עם המים התחתונים. ולכן ההתקשרות שלנו עם הצדיק, למעשה, זה ההתקשרות של המים העליונים עם המים התחתונים. כי הוא עשה את העבודה הזאת, הוא יכול לחבר את המים העליונים עם המים התחתונים. נגיד, קורה שזה בהרבה בחינות, בהרבה מאוד בחינות יש את החיבור הזה. אחד היסודות הגדולים של זה, זה שהמים התחתונים מתגברים עלינו כשאדם נכנס לחשיכה נפשית, עצוב, מיואש, מדוכא, ויש תורות, אני אציין את התורות האלה ואני לא ממליץ ללמוד את זה. בליקוטי סמך מם יש כמה וכמה תורות מאוד עמוקות, מאוד מפורטות, איך לעשות את האדם היהודי מדוכא. יש שם שיטות בדבר הזה. תראה, שיטה אחת זה שתראה שאתה כישלון, בחיים שלך אתה לא הצלחת ואתה לא שווה כלום. שיטה שנייה, תראה כמה השתדלת ובורא עולם הוא לא אוהב אותך. מה הראיה שהוא לא אוהב אותך? אתה שום דבר לא מצליח. זה ראיה בשיטה א', אתה אשם בכל. בשיטה ב', אתה לא אשם בכל, אבל בורא עולם לא סובל אותך. שיטה ג', זה יכול להיות שאצל בורא עולם יש לך עוד איזה צד, אבל המציאות היא שבני אדם לא סובלים אותך. אין לך שום מציאת חן אצל אנשים. אתה לא רואה שכל מיני דוחים אותך, אתה לא רואה שכל מיני, לא רוצים בכלל את חברתך. בקיצור, יש, אני לא רוצה לפרט, אבל יש לו שם, בליקוטי סמך מם, יש לו הרבה שיטות איך הסמך מם מסביר לאדם למה בעצם המציאות האמיתית והנכונה והמתוקנת שיהיה עצוב. מדוכא. הוא לא, מישהו אמר פעם שהוא לא אוהב את עם ישראל, זה לא נכון, יש הרבה ראיות, הוא אוהב את עם ישראל. הוא אוהב יהודי, הוא אוהב אותנו, רק שנהיה מדוכאים, אז הוא אוהב אותנו. או לחילופין, מאוד עצבנים. או כזה טרי ריידה לא מתפרשית. עצבות ודיכאון מצד אחד, והכעסים והקפדות זה הצד השני, אז הוא מאוד מאוד אוהב את האדם היהודי. ואז הוא אומר לנו תורות. הצדיק למעשה מאיר לנו את הטוב הגנוז. הרי ידוע, יש סוגיית האור הגנוז. איפה האור נגנז? הקדוש ברוך הוא גנז אור. ואומר אלוקים היא אור, והיא אור, הוא גנז אותו. איפה הוא גנז אותו? יש כמה תשובות, כל אחד לפי דרכו, תשובות נכונות. אחת התשובות זה שהוא גנז אותו בעולם שלנו, והאור הגנוז זה הטוב הגנוז בכל מאורע. כשאדם רואה שכל מאורעותיו הם לטובתו, ומבין בכל מאורע והם מאורע, בכל דבר בחיים שלו הוא מבין שזה טובה, איך זה יכול להיות טובה? הרי בגלל הסיבה הזאת, בגלל העניין הזה, כל החיים שלי זה חורבן והרס וכישלון. כשאדם מבין את הטוב הגנוז במה שהוא רואה כרגע כחורבן והרס, אז זה האור הגנוז. זאת אומרת שאדם יודע שכל מאורעותיו אלה מטובתו, זאת הבחינה של רבנו, זו הבחינה מעין עולם הבא, תורה ד', רבנו מתכוון, שתראה את הטוב שקורא לך בחיים, שם תתחבר עם האור הגנוז. כי זה עצמו האור הגנוז. האור הגנוז, האור, זה דעת. כשאדם יודע שהכל לטובה, זה בעצם הבחינה של האור הגנוז. אבל כמה קשה להתחבר עם זה. וגם אנחנו מדברים על זה, משתדלים, ליצרה יש טכניקות ושיטות פעולה, אתה לא יודע מחר בבוקר בכלל מה הוא יוליד לך, אני יודע איזה מציאות חדשה שחידש מציאויות לא שיערו מבותינו, בפרט בעקבות הדמשיכה, זה כל רגע הכל מתחדש בצורות חריפות ונוראיות בדבר הזה. אז רבנו אומר, כשאדם מקושר עם הצדיק, אדם מקושר עם הצדיק כל רגע ורגע, הצדיק, גם אם הוא יגיע למצב שהוא לא יכול לצאת ממנו, הצדיק יאיר לו. כי רבנו אומר, מה לכם לדאוג מאחר שאני הולך לפניכם? שרבנו הלך בכל המקומות החשוכים, אנחנו לא מבינים באיזה בחינה, נשמתו פעלה את מה שהוא פעלה, עשתה מה שעשתה, בכל המקומות החשוכים של כל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו, ובכל מקום ומקום השאיר הנר. אז אם אדם הגיע לאיזה מקום חשוך, מה הוא צריך לעשות? רק להדליק את הנר. כל הנקודה זה רק להדליק את הנר.
ואתה דיק את הנר, פתאום תראה שיש פה אור, פתאום תראה את הדרך, תבין מה, מה אתה צריך לעשות. איך מדליקים את הנר? יש, יש זה, יש נשמות שהגיעו למינוס 50 אלף, עכשיו מתחילים להגיע למינוס, עולים כבר למינוס מיליונים, איך, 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 איך נדליק שם את האור? אז הבן אומר, תגיד, הרי אני מקושר את עצמי עם הצדיק. ברגע שאתה מקושר עם הצדיק, אז איפה שאתה תהיה, אז, אז הצדיק ידליק לך את הנר שם. זה הגפור שמדליק. זה, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. הלהבה היא ההתפשטות האש. אז הצדיק הוא בעצם הולך ומבעיר, את מדליק את הנרות בכל מקום, עושה מדורות, יש מקומות שעושה מדורות. פתאום אתה מגיע למקום שלפני שהדליקו שם את, את הנרות שהשאיר רבנו, ואתה שומע רוח וחיות אתה בבעלה עצומה, מה קורה פה? והיו שומעים בלילה קולות חיות במעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, אז שמעו בלילה קולות מאיימים, נבהלו, נחרדו, ומרוב פחד לא יכלו להקשיב. הקשיבו קצת, אז הבן אומר ככה, הקשיבו קצת, פתאום שמעו שכל זה זה ניגונים מופלאים מאוד. ברגע שאדם מתקשר עם הצדיק, אז פתאום הופך את כל התקול, זה הופך להיות ניגונים מופלאים מאוד, הכל. אז ההתקשרות עם הצדיק זה מדליק את הנרות. אז הבן אומר, שהבן אמר, מה לכם לדאוג? מה שאני הולך לשלכם, הבן התכוון, אני יודע את כל הנשמות, עד בעד משיח תתקנו, וכל המקומות שהנשמות יצטרכו לעבור ולהיות שם, ואת כל ההסתרה, כל המיני חושך, כל השיגונות של העולם הזה, אני, רבנו ראה את כל המקומות האלה, ורבנו אמר, ואישרתי לכם בכל מקום ומקום נר, והנר הזה, ברגע שידליקו את הנר, פתאום החושך הכי גדול יתברר שזה בעצם יש פה זה. אדם מגיע למקומות, העצבות, הדיכאון, הפחדים, זה הצעקות, זה הקולות של החיות ביער שהם נחרדו. אבל למה הם זכו? רבנו אומר בהתחלה, קרא בלשון, אומר, ומרוב פחד לא יכלו אפילו להקשיב. ואחר כך קצת נרגעו והתחילו להקשיב מה זה הקולות האלה, פתאום שמעו שזה הניגונים הכי נפלאים ומופלאים שיש בבריאה. כל הפחדים, כל החששות, זה בעצם הניגונים הכי מופלאים בבריאה. אבל איך אפשר לשמוע את זה? זה על ידי הבחינה של ההתקשרות עם הצדיק. זה העבודה שלנו, העניין של להתבונן בזה, להעמיק בזה, להתפלל על הנקודה של הקשר עם הצדיק, ואז הוא הופך את כל הבחיות והצעקות לשמחה הכי גדולה. וזה השבוע הזה, שבוע הזה רבנו ארי כותב שכל העניין של ההוד, תמיד ההוד זה העבודה הכי קשה. יש כמה בחינות לראות למה עבודת ההוד היא הכי קשה. מצד שהגבורות, כל בירור הגבורות בעולם תמיד הוא הכי קשה. בירור הגבורות הוא תמיד הבירור הכי קשה, כי הגבורות הכוונה זה ההסתרה, זה עבודת ההסתרה. אז ממילא זה הכי קשה. אבל בקו הגבורות ההוד הוא למטה. זאת אומרת שזה לברר את הגבורות התחתונות, הן הכי חשוכות, זה העקביים למעשה. עקב העוד זה הכי קשה, והלכה למעשה, מה זה הקושי והחושך של עקב העוד? מה זה בעצם החושך? העצבות. זה הבחינה הזאת. לכן רבנו ארי אומר שהחורבן בית המקדש היה באלף ההוד, זה האלף החמישית, אבל זה כתוב במגילת איכה, לא בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, אבל כבר נרמז, כל עניין החורבן כבר נרמז במגילת איכה. אז היה כתוב שם, והיא דווה כל היום. דווה זה הצער, זה העצבות, זה ההרגשה שזרקו אותי, שאני לא שווה שום דבר, ואז אדם נכנס לדיכאונות, ודווה זה היפוך אותיות ההוד. גם הדווה זה מלשון ריחוק, שמרחקים את האדם, כי זה מלשון נידה, מלשון ריחוק, כאילו אף אחד לא אוהב אותי, אף אחד לא סובל אותי, מרחיקים אותי, ואז שם זה בירור ניצוץ, זה נקרא, רבנו ארי קורא לזה בירור ניצוץ צעוד. בירור ניצוץ צעוד מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, כי במקום שיש חושך נפשי, עצבות, דיכאון, אז שם הסכנה הכי גדולה של האדם. למה זה הסכנה הכי גדולה? רבנו אמר שבחיי מוהר"ן, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. כי העצבות זה המקום הכי מסוכן.
באדם, חס ושלום, עבר עבירה, בסדר, זה יכול לקום על הרגליים, לעשות תשובה, לתקן. אבל אם אדם עצוב, אין לו כוח בכלל לזה, לחשוב על שום דבר, הוא רק רוצה לשכב במיטה, תעזבו אותי. או אם הוא קם במיטה, הוא קם רק לדברים, איך נמלטים מהעצבות, כי אדם לא יכול לסבול את זה. אז זה נקרא בירור ניצוצות האות. עכשיו, מה זה הבירור של ניצוצות האות? להעלות את הנקודות ממה שהיית עצוב, משם העיקר השמחה שלך. כשרואים את הפנימיות מאותם נקודות שאדם זה, מאותם סיבות, אותם תמונות, אותם מציאויות, סרטים וכל אחד מה שעבר והחוויות שאדם עבר בעולם הזה וגרמו לו הכי הרבה עצבות, שיראה את האור הפנימי, הוא יראה שהם הכי שמחות, הכי משמחות. איפה שאדם הכי בעצבות ובצער, שם נמצא השמחה הכי גדולה של הנשמה של אותו אדם. זה פילי, זה משהו פילי. אחרי 120 שנה אדם יראה שכל הדברים שהוא היה בצער מהם בעולם הזה הם הסיבות שהוא הכי שמח עכשיו. איך זה מסתדר, זה כבר צריך לראות את האור הגנוז להבין איך זה מסתדר כל המהלך הזה. אבל הסוד הוא, והצדיק, כל עבודת הצדיק זה להפוך את הדבר, את העצבות, את הדיכאון להוד. מה זה הוד? מה זה עיקר הפירוש של המילה הוד? טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. זאת אומרת, להפוך את העצבות לשירה ושמחה וניגונים כאלה של לזמר לשמך עליון. די כאלה לזמר לשמך, להנהגה שלך כשהיא עליונה. כשסגתי את ההנהגה, את הפנימיות של ההנהגה שלך, אז אני רואה שמכל מה שבכיתי בעולם הזה, עכשיו אני אשר שירים. לזה. עכשיו אני רק מודה לקדוש ברוך הוא. ולכן יישאר תשובה רק להודות. זו התשובה היחידה שתישאר, שיבוא משיח צדקנו. עתידים כל הקורבנות להתבטל חוץ מקורבן תודה. כי תודה זה הוד, זה תיקון ההוד. אז הבחינה הזאת, וזה למעשה מה שפעל רבי שמעון בר יוחאי. כי רבי שמעון בר יוחאי הוא מצד קו הגבורות, כמו שאנחנו אומרים, שלפת חרב מהתערה, נעזרת בגבורה, זה היה מרגיז ממלכות. רבי שמעון זה גבורות. הוא נלחם בכל הקליפות של העולם כדי להאיר את אור השמחה בנשמות ישראל. זה היה כל העבודה של רבי שמעון בר יוחאי. והקליפה של העצבות היא כל כך קשה, כל כך קשה לברר אותה, כי אנחנו מדברים את זה, עכשיו אנחנו מדברים מה שאנחנו מדברים, יכול להיות שחצי שעה אחרי השיעור, אדם יספרו לו איזה סיפור, הוא יצטרך לקחת כדורי הרגעה וקלודקס, רק ממה שעובר עליו. מציאות אצל כל אחד מאיתנו, הדבר הזה. למה? כי קליפת העצבות כל כך קשה מבחינת הפעולה שלה, לרגע שלנו, שצריך לבטל את כל חטא אדם הראשון כדי להאיר שמחה בתוך העצבויות שלנו. עד כדי כך, זה הבחינה הזאת. וזה הסוד, זה הבן ישראל כותב, שזה הסוד שרבי שמעון ורבי אלעזר היו קוברים 13 שנה במערה. היו 13 שנה במערה, למדו תורה. הגמרא במסכת שבת אומרת, איך הם למדו תורה? רבי שמעון זה. ביום הורידו את הבגדים, חיסו את עצמם, עשו בור, חיסו את עצמם בחול עד הצוואר, ולמדו 13 שנה תורה. ניסיתי לחפש איפה שמענו על כולל קבור בחול. זה לומדים בקבורים בחול. מעולם לא היה כזה דבר. רבי שמעון ורבי אלעזר, היחידים שלמדו ככה תורה. מי לומד עוד תורה ככה בצורה כזאת? מת. אדם, זה רק מתים לומדים תורה כשהם קבורים בחול. אז הבן ישחק כותב, בן יהוידע על מסכת בבא בציע, אז הוא אומר שרבי שמעון ורבי אלעזר זכו להגיע למדרגת אדם הראשון שלפני החטא. ב-13 שנה הזאת, לכן רבי שמעון העיר, הפך את הדבר להוד. זה הבחינה של להעיר את הדבר להוד, להפוך את המקומות הכי חשוכים, הכי נמוכים, להפוך אותם למקומות הכי גבוהים, הכי שמחים והכי רוחניים. זו הייתה הבחינה הפנימית של העבודה של רבי שמעון. כתוב שבכל שבוע של ספירת העומר, אז יש מידה, בחינה שנתקנת בשבוע הזה, ומתי בתוך השבוע של כל ספירה, מתי בעיקר נתקנת? כשהמידה נכללת בעצמה. כמו שהיה בשבת, נצח שבנצח, זה עיקר תיקון הנצח. שיסוד שביסוד, זה עיקר תיקון היסוד. בשבוע העוד, עיקר התיקון של המידה, של העוד, זה בעוד שבעוד.
ואם לא היה את רבי שמעון, היה מגיע שבוע עוד שבעוד, היה תשעה באב אצל, אם לא במעשה, כולנו היינו בתשעה באב, היינו מרגישים בתשעה באב מרוב דיכאון. זה היה, למה? כי הדבה שבדבה, היפוך ההוד, היה כל כך כל כך מתגבר, היינו מסתובבים מזה. רוב עם ישראל היה לוקח קלונקס, ארבע קלונקס להיכנס לעוד שבעוד, מרוב הדיכאון. כולם היו מרגישים כזה צמצום, כזה הסתרה, כזה דיכאון, היו רוצים רק לברוח מהמציאות. ולא יכולים להתגבר על זה. ובזכות רבי שמעון הוא הפך את הדבה שבדבה לעוד שבעוד. לכן רואים, זה, אני חושב שכל אחד שהיה במירון בל"ג בעומר היה רואה פלא. אני זוכר שכמה פעמים אנשים סיפרו לי, אנחנו מסתכלים, היו עומדים, מסתכלים על האוויר, אומרים, יש פה מולקול, אוויר אחר, זה מולקולות אחרות בכלל, האוויר בלג, במירון, בל"ג בעומר. כל השנה יש שם בחינה מיוחדת, אבל בל"ג בעומר, היו, לפני כמה שנים, תפס אותי מישהו, אמר לי, תראה, אמר לי, תגיד, תסתכל רגע על האוויר, אתה לא רואה פה ניצוצות של שמחה, הכל אור שם הוויה מאיר פה, מגיעים למירון, אתה הופך להיות שמח בל"ג בעומר, זה פלא, זה מה שהיה... לא טבעי כל הזה. לכן נשמות ישראל כל כך כספו להגיע כל ל"ג בעומר לזה. גם כן לא, הרי הגיעו כל ל"ג בעומר, היו 500 אלף איש בערך, סדר הגודל 500 אלף איש. 250 אלף איש, מה הם יודעים מה צדיק? אי לא חזילה, מזלי חזילה. הנשמות מחפשות את המקום, את הצדיק שהופך את הדבה להוד. זה העיקר החיפוש שלנו. לכן היום מרגישים את ההוד. השבוע פגשתי יהודי בירושלים, זה אומר לי, תראה איזה אסון זה, זה נורא, אין לנו זה, עשרות שנים, נחשוב על זה, מיליונים שבמיליונים של אנשים, כל שנה בל"ג בעומר, במירון, כל התפילות והשמחה והתיקונים המופלאים שנעשים שם, מי יכול לשער בכלל מה היה נעשה שם? אני מאמין, לא ידוע לי, אני רק אומר את זה בהרגשה, שהרבה מלאכים שם הסתובבו באוויר בל"ג בעומר, באו להתבשם מההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. האם היה רשות לעין לראות? אני חושב שהיינו, לא היינו יכולים זה, היינו נשכבים על הרצפה, זה, מרוב פחד, היינו כמה מלאכים. על כל יהודי, בטח הגיעו איזה עשרה זה, עשרה מלאכים. פשטות זה ככה. כל העולמות באו להילולה הנורא הזאת. אז אמרתי, איך אנחנו מפסידים את זה? אז באמת, באמת אנחנו לא יודעים. באמת אנחנו לא יודעים. אבל אמרתי ש... יכול להיות שככה האמת וככה אנחנו צריכים לפרש. שהשנה הזאת, ההתפשטות של רבי שמעון כל כך גדולה, אמר גם אם לא תגיעו אליי למירון, בכל מקום יהיה. עכשיו אני אהיה כבר בכל מקום. התפשטות עד צדיק בכל אתר ואתר. איפה שאדם יהיה, שם יהיה ל"ג בעומר, שם יהיה מירון. זאת אומרת, רבי שמעון עלה למקום כל כך גבוה, שהוא כבר יאיר את זה בכל מקום ומקום. את האור שלו. ראת השם שהתמתקו כל הדינים מעל עם ישראל. והנחמה הכי גדולה זה שהדבה הופכת, הדבה הופכת להוד. פתאום אדם רואה איך כל הצמצומים, ההסתרות, העצבויות, כולל הכל, זה מה שכולל, גם הנפילות שלו, הכל זה היה אור אלוקי גדול. החסדים הכי גדולים. יש מדרש שאומר, עתידה חללה של גיהנום להיות המרכז של הגן עדן. איפה החלל של הזה, החלל של הגנום, שם המרכז של הגנום, שם יהיה מרכז הגן עדן. זה הכל ונהפוך הוא. זה הבחינה של נהפוך הוא. והצדיק, ובפרט רבי שמעון, הוא בחינת המגלה לנו את הפנימיות הזאת, את האור הגנוז הזה, שהכל לטובה. אז זה השם, מה שנוכל, כל אחד, מה שיכול לעשות בל"ג בעומר, אבל... בירושלים כנראה שיהיה הילולה גדולה במוצאי שבת, אני לא יודע בדיוק, אבל העיקר זה לדעת, זה יום גדול מאוד, אור עצום ונורא, ואפשר לפעול פה בתפילות, התבודדויות, כל אחד לפי יכולתו, לדעת שזה יום גדול מאוד שמסוגל מאוד. בפרט עכשיו אנחנו בתקופה כזאת שאנחנו כמה ניסים אנחנו צריכים, אבל בעזרת השם יהיה ניסים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.